יש לכם נכס להשקעה ונמאס לכם להתעסק עם שוכרים? אתם חיים רחוק מהנכס ואין לכם אפשרות לטפל בהשכרה או בתחזוקה שלו? אם גם אתם מתקשים לטפל בנכס מכל סיבה שהיא, כדאי שתראו את הסרטון הזה עד הסוף. שלום, שמי יוחאי רוקח ואני הבעלים של רנטהאוס ניהול נכסים. רנטהאוס מתמחה בהשכרת וניהול דירות, בתים פרטיים ומשרדים, והיא לוקחת על עצמה את כל ההתעסקות עם השוכרים, כולל הטיפול בתחזוקה השוטפת של הנכס, והכל כדי לשפר לכם את איכות החיים. אני רוצה להזמין אתכם לקבל בחינם את המדריך הדיגיטלי הייחודי שלנו, שמלמד איך מוציאים שוכרים טובים ומנהלים את הנכס בצורה חכמה. כדי לקבל את המדריך, היכנסו לכתובת שרשומה מתחת לסרטון, כתבו את השם והדואר האלקטרוני שלכם, והמדריך יישלח עליכם ישירות למייל. לסיום, אני מזמין אתכם להתקשר אליי אישית עם כל שאלה בנושא, או לקבוע פגישת ייעוץ בנכס שלכם, ללא כל עלות והתחייבות מצדכם.